היי בנות, אז הגענו לשיעור שני של בר, והרבה בנות שאלו אותי בערוץ אם זה שיעור ראשון שלה שהתחילה ישר לעבוד עם מודליסטיות. אז לא, זה שיעור חמישי שהיא למדה את כל מה שצריך כדי לעבוד על ידיים. זה היה שיעור ראשון עם מודליסטית, וזה מה שראיתם. היום זה שיעור שני. בר, תגידי שלום ליוטיוב. בנות מאוד החמיאו ומאוד פרגנו בסרטון שהעליתי של בר, פעם ראשונה שהיא עשתה למודליסטית. כולם היו בהלם מהעבודה שהיא עשתה. ומי שהגיע אלינו זה טטיאנה. אתן זוכות את טטיאנה, מי שעוקבת אחריי בערוץ, עדי שסיימה אצלי, הייתה עושה לטטיאנה מילואים, ופעם אחרונה אני עשיתי לה כי עדי לא הייתה, ובר לא הייתה זמינה בשביל לעשות על ידיים. אז טטיאנה חזרה עכשיו למילוי, ובר עכשיו תעשה לה מילוי. טטיאנה, מה העניינים? איזה כיף שאפשר לצלם אותך. איזה כיף שאתם עושים לי ממש יפה משהו עם הציפורניים. אני ממש מרוצה ואני אמשיך ללכת בכיף, בכיף. תודה. מקווה שגם המתלמדת גם טובה כמו שקודם. אני יכולה להגיד לך דבר אחד, מתלמדת אצלי לא מקבלת ידיים אם היא לא יודעת ואם היא לא מוכנה. אני לא זורקת אותם בשיעור שני או שלישי לידיים, כי יאללה. מבינה? עד שהן באמת מוכנות, כי אני גם רוצה לתת להן את הביטחון שהן יכולות לסיים את הקורס, ויש לה ביטחון לעבוד. לכן מאוד חשוב שאתן חוזרות, כי הן רואות גם את העבודה. אז אוקיי, בר, את יכולה להתחיל. ראש קרחת, אנחנו מורידות לטטיאנה את הלאג ג'ל ולהתקרב לטבילה, ואחר כך כדור. אז בשיעור הזה אנחנו לא נשים שני כדורים, אנחנו נעשה טבילה, וזה השיעור הראשון. עם מכחול נשים כדור אחד קטנטן בשיא, איפה שצמח, לחזק את המקום הזה. וטטיאנה בדרך כלל עושה לאג ג'ל, אז יש לנו את ארבע שכבות של הלאג ג'ל. זה גם תופס. כן, אז לא צריך שני כדורים, מספיק כדור אחד. בעבודה הבאה נשים כבר יותר, נראה יותר. כל שיעור לומדים עוד משהו, עוד משהו. סיבוב הזה. שיעור אחרי זה את מטה את היד בצורה כזאת ועושה טק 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 טק. בדיוק ככה? כן, בדיוק. עכשיו יותר מהר. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, מלחמה. טה-טה-טה-טה-טה-טה, אין לנו זמן. יש לקוחה אחרי זה, אנחנו לא יכולים לבזבז דקה בעבודה. טה-טה-טה-טה-טה, בדיוק. אבל לא להרים את היד מהציפורן, הלוך חזור, הלוך חזור. בדיוק. לא ללחוץ חזק שלא יחמם לה. רק בעדינות לגרד את הלק ג'ל מהציפורן. לא, רק מהצד הזה. לסובב לה את היד, לא לפחד. לא מעניין אותנו מהלקוחה. טטיאנה, זה לא אישי בשבילך, אני פשוט מלמדת אותה. עכשיו, אם את רוצה את הסיבוב הזה, רגע, לעשות ככה, ולהיכנס מפה. את מסובבת טיפה את היד שלך ונכנסת. כך, לא, לכיוון למעלה. לכיוון למעלה, בדיוק. אני יודעת, זה מצחיק, אני יודעת. בנות שצופות בי, אני יודעת שזה מצחיק, אני... רגע, אני אהיה איתכן. אני יודעת שזה מצחיק ויש לי הרבה משפטים שמצחיקים, אבל זה מאוד מאוד חשוב, כי רק המשפטים האלו באמת מבינים את העבודה. כשאני אומרת לשייף, אני אומרת מהר, זה אומר שאין לנו זמן. רגע, נסגור את הדלת, כי מדברים פה ליד הדלת. אם אני אומרת לשייף מהר, זה אומר שבאמת אסור לנו להתעכב עם לקוחות, כי אנחנו צריכות להרוויח משהו בסוף היום. אנחנו לא יכולות לשבת כל כך הרבה זמן עם לקוחה. גם הלקוחה עצמה לא תחזור אם אנחנו נשב עליה 3-4 שעות. והמשפט הזה שלי לשייף, במיוחד את הלאג ג'ל, כאילו תכלס, מה יש בלאג ג'ל לשייף אותו? אז לא צריך לשייף לאט. טה-טה-טה-טה-טה-טה, מלחמה. ככה צריך לשייף. אז בואו נחזור לבר. ובר כרגע במלחמה, וזה מצוין, והיא משייפת. אז ברגע שהציפורניים יהיו נקיות, טטיאנה, את יכולה להביא את היד השנייה שלך? בדיוק, ברגע שהציפורניים יהיו נקיות וטטיאנה תשייף את הכל, אז אני אחזור אליכם. טטיאנה תשייף את הכל, בר תשייף את הכל. טטיאנה. בדיוק, בדיוק, אל תפחדי, בדיוק, ותעשי לא שייה. זאת אומרת, את זה פה, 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 את זה, זה נקרא סי. למה? בדיוק. ככה? כן, וברגע שאת משאפת את החלק הזה, אז את עושה ככה. אוקיי. ועכשיו לעשות ככה. בדיוק, בדיוק, מלחמה, מלחמה, מלחמה.
לא תחמם לו את האצבע. את לא מחממת, אם המהירות לא גבוהה, את לא מחממת. את עושה את זה בקלילות. עכשיו, הצד הזה קצת קשה לך, למתוח לה את האור, למתוח את האור, ומי למטה לעלות? למעלה. תסובבי לה טיפה את היד, אל תפחדי. תסובבי לה, לא מפה. מי למטה? למעלה. לא. מי למעלה? לא, לא. תסובבי לגמרי את היד, מפה לפה. ואם היד של הרחוקה, תקרבי או תזיזי. מי למעלה למעלה? כן. מי למטה למעלה? מי למטה למעלה. הלמטה זה הקצה החופשי. הלמעלה זה השיא. כן, רק ככה, זה התנועה. מי למטה למעלה. יופי, עכשיו את מסובבת לה את היד. בדיוק, הפרבור, את רואה איך הבן? עכשיו את החלק הזה למטה, ישר, לא, ישר, ישר. בדיוק, ככה. זהו, את רואה? שום דבר לא יקפוץ לך. הראש איוף לא יקפוץ לך. עכשיו אגודל. איזה יופי, את רואה? יד שנייה כבר יותר טוב. יופי. הנה, עכשיו שייבת את השיא, יופי. יופי, עכשיו תתתת המלחמה. לא, מהצד ההתחלה, לא מפה, מהצד השני. סיימת שמה ולהמשיך. תתתתתתתתתתתתתת, בדיוק. אל תפחדי. אם המהירות לא כזאת גבוהה, זה לא יכאב לה, לא יחמם לה. גם את זה, תתתתתתתתתתתתתתת, עד המקום שאת לא יכולה. ואז לבוא מלמטה, בדיוק הפרה! זהו, הבנת. ככה תשייפי מהר את הציפורן. לא תתעכבי להוריד את הלאג ג'ל. יופי. לא נורא, נעשה אחרי זה עם קצירות.
ואני אראה לכם מה שבר עושה כרגע. היא כמובן מנקה את הכל באלכוהול, והייתי חייבת להראות את בר, כי היא הראתה לי תמונות שלה, היא עשתה בוק, וזה פשוט הייתי בהלם. אתן חייבות לראות את התמונות, כמה שהיא מהממת, פשוט יפהפייה. אז ממש הייתי בהלם, והייתי חייבת לצרף את התמונות האלו גם לכאן, תוך כדי זה שהיא מנקה לטטיאנה באלכוהול. עכשיו טטיאנה תבחר כמובן לק. אנחנו נראה לה את הקטלוג. איזה? עוזר. תגידי לי את מה שאת רוצה. את זה. 127? סבבה. Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. תן את כוכבי את היד השנייה, לשים אותה. כן, זהו. יופי. זהו, בנות, סיימנו. סיימנו, בר סיימה. בר, איך היה עבודה? הפעם זה היה עם מכחול, היה בסדר? כן. יופי. אז זאת העבודה. בעצם בר עשתה מילוי על המילוי שלי, של עדי. ואני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.